ברוכים הבאים למכון הראומטולוגי באיכילוב. זומנתם לאשפוז יום לטיפול ביולוגי או טיפול אחר בצורה של עירוי, וחשוב לנו להסביר לכם את התהליך שתעברו כאן. יש להביא לטיפול טופס התחייבות לטיפול ולבדיקת הרופא לפי הקוד המופיע על ההזמנה, הפנייה או מכתב סיכום מהרופא המטפל, ולרכוש מראש בבית מרקחת את התרופה הביולוגית. שימו לב, חשוב להיוועץ עם רופא או רוקח בנוגע לתנאי השמירה על התרופה. רוב התרופות הביולוגיות דורשות קירור, ובמקרה כזה יש להביא את התרופה בצידנית עם קרחון. ניתן גם להביא בקבוק שתייה, ארוחת ביניים, ספרים, לפטופ ואוזניות. לפני הגעתכם למרפאה, יש לוודא שהשלמתם את כל בדיקות המעבדה והחיסונים הנדרשים, בהתאם להמלצת הרופא המטפל. לפני הטיפול, ניתן לאכול ארוחת בוקר רגילה ואין צורך בצום. במהלך הטיפול, תוכלו להכין שתייה חמה ותקבלו כריך ארוז. עם הגעתכם למרפאת הראומטולוגיה, יש להירשם במזכירות ולאחר מכן לגשת לאחות באשפוז יום. האחות תבצע תשאול רפואי ותבדוק מדדים חיוניים. במקרה של עירוי ראשון של טיפול ביולוגי, האחות תוודא שביצעתם את כל הבדיקות הנדרשות, כגון סיכור שחפת ובדיקת נוגדנים לצהבת זיהומית. עבור חלק מהטיפולים הביולוגיים נדרשת הכנה, הכוללת טיפול באנטי-אסטימין העלול לגרום לעייפות. במקרה כזה, חל איסור לנהוג בדרך חזרה הביתה. לאחר מכן, תחוברו לעירוי תוך ורידי. הטיפול ניתן בישיבה, בקורסה או בשכיבה. משך הטיפול נע בין חצי שעה למספר שעות לפי סוג הטיפול וסוג התרופה. ברוב המקרים ניתן להמשיך בשגרת היום מיד לאחר הטיפול. יש לקבוע תור נוסף להמשך טיפול לפי הוראות הרופא. מאחלים לכם בריאות והצלחה בטיפול.